בשבוע שעבר ציינו בכל העולם את יום כדור הארץ. בישראל ציינו עשרות אלפים את האירוע באמצעות כיבוי התאורה בביתם לדקות אחדות בלבד. איך אפשר להפוך את השמירה על הסביבה למאבק אזרחי אמיתי, לא רק סמלי? שלום למירב ניר, המנהלת המקצועית של המועצה לישראל יפה. שלום רב. איך אפשר? אוקיי, אז כמו שציינת, בשבוע שעבר חגגנו את יום כדור הארץ, ביום שבת הקרוב יצוין עוד אירוע של יום האקלים הבינלאומי, והרעיון הוא שכל אחד מאיתנו יכול להשפיע. אולי נתחיל קצת ברקע, למה אנחנו צריכים לציין את זה כל הזמן? אז החדשות הרעות הן שמשבר האקלים כבר כאן. הקיץ הזה הולך לנו קיץ מאוד מאוד חם, והתופעות שאנחנו רואים ברחבי העולם הולכות ונהיות מוקצנות משנה לשנה, והסיבה שזה קורה זה בגלל שכדור הארץ מתחמם. עכשיו, זה שזה מתחמם זה כבר עובדה, אנחנו כבר לא דנים בשאלה אם זה מתחמם או לא, אלא שאלה מה ההשלכות של זה ואיך אנחנו מתמודדים עם ההשלכות. אנחנו גם רוצים להפחית אותם, כי אנחנו טוענים שאנחנו יכולים להשפיע, וגם אנחנו צריכים להיערך לקראתם. עכשיו, אנשים יכולים להגיד, למה עוד קצת גשם או קצת חום, אז טוב, אז נדליק את המזגן לעוד כמה שעות, או נלך לקניון במקום לצאת החוצה. אבל להשפעות האלו, להשפעות הסביבתיות הקיצוניות האלו, יש השלכות מאוד מאוד קשות, במיוחד באזור רגיש כמו שלנו, כמו של ישראל. ציינתי כאן בעבר מחקר שעוסק בגיאופוליטיקה של משבר האקלים שנעשה על ידי אוניברסיטת חיפה, והמחקר הזה מראה כמה מעט מאוד, עוד קצת מדבור, עוד קצת פחות מדי משקעים, ואנחנו נמצאים כאן בבעיות קשות מאוד, שמשבר הגרעין האיראני יתגמדו לידו. ולכן אנחנו צריכים לפעול. אבל אז את יודעת, אבל ההרגשה היא קצת שזה מין טרנד כזה, קשה להתייחס ברצינות שמצפים איתנו לכבות לכמה דקות, שזאת הציפייה, לכבות את המזגן קצת יותר. זה מה שישנה את התנועה. אז התשובה היא כן, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו כאזרחים יכולים לעשות שני דברים. הדבר הראשון זה כן, כל פעולה שלנו, לכל החלטה שלנו יש השלכה. מה אנחנו אוכלים ואיך אנחנו נוסעים ומה אנחנו עושים בזמן הפנוי שלנו, מה אנחנו קונים. וכמה ילדים אנחנו יולדים. וכמה ילדים, נכון. כל הדבר כזה יש לו השפעה על הסביבה ועל איכות החיים שלנו. אז אם אנחנו נשנה, כמו שהפעילות שאנחנו עושים של 7 מיליארד אנשים משפיעה לכיוון מסוים, אם אנחנו נעשה פעילות לכיוון אחר, תהיה לזה השפעה אחרת. אז בהחלט כן יש השפעה מצטברת של כל הפעילויות שלנו על הסביבה. הדבר השני, וציין נכון, מאבק אזרחי. אנחנו כאזרחים יכולים לקרוא לממשלה שלנו לעשות ולקבל את ההחלטות הנכונות שיטיבו עמנו. כי זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לצרף לשיח היומיומי גם את ההחלטות על הסביבה, כי עוד פעם, ההחלטות האלו קשורות לכל האספקטים של החיים שלנו. היית מצפה שבבחירות הקרובות זה יהיה על השולחן בצורה משמעותית? בהחלט, אני חושבת שתפקיד הממשלה הוא להגן על התושבים שלה, על האזרחים שלה, ולעשות את המיטב עבורם. והחלטות שצריכות להתקבל, עוד פעם, החלטות חשובות מאוד. למשל, בוא נגיד אולי החלטה פופוליסטית תהיה לאפשר לכל אחד לקבל מכונית בזול. אבל לתת לנו לנסוע במכוניות מזהמות, במקום לספק לנו אמצעי תחבורה ציבורית טוב, שהביאו אותנו ממקום למקום במינימום זיהום, זה החלטה יותר נכונה. הפתרונות נמצאים, ומה שהממשלה צריכה לעשות מהצד שלה, זה לקבל את ההחלטות הנכונות, ולדאוג שאנחנו נחיה כאן באיכות חיים טובה ולא גרועה. אנחנו שמחים שאת מייעצת לנו. אני מאוד מודה לך, מירב ניר. תודה רבה.